שלום לכם, חזרנו עם עוד סדרה בתוכנית לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל שוב מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו הפעם תתמקד בנושאים העולים מדמותם של גיבורי המקרא, מפרשת יתרו ועד פרשת ויקרא. והיום אנחנו בענייני זוגיות ונישואין. עם אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, ועם ליהי ספיר, אוצרת בחירה לחינוך מוזיאלי באגף הנוער והחינוך לאומנות. יהיה בהחלט מעניין. שלום ליהי. שלום, שלום. שלום לכם. זו הייתה דניאלה שלו ממוזיאון ישראל. כמובן היא כבר פתחה ואמרה, נעסוק כעת ב8 פרשות רצופות עד לתחילת ספר ויקרא, כאשר בכל פרשה נעסוק בדמות שלאו דווקא היא הדמות המרכזית באותה פרשה. היום נעסוק בפרשת יתרו, ולא נדבר ביתרו, אלא נדבר בציפורה שנזכרת בלבד בתחילת הפרשה פעמיים או 3 בלבד. על מטרתנו היא באמת להפגיש, כמו בשנים הקודמות, עוצר או עוצרת בגלריה כאן במוזיאון ישראל עם איש בית אביחי. 6 פעמים אני אייצג את בית אביחי, פעמיים אני אפקיד את המלאכה בידי ידידתי, תלמידתי, פרופסור הרבה דליה מרקס, ואני מקווה שנלמד שנינו יחדיו, גם על הגלריה וגם על פרשת השבוע. נקודה אחת בלבד, הטקסטים שאני מצטט, חלקם יופיעו על המסך, וחלקם תוכלו למצוא באתר הקורס, באתר הסדרה, באתר בית אביחי שימצא ברשת. ובכן, פרשת יתרו כבר רמזתי ואומרת, עוסקת בשני סיפורים גדולים. הגעת יתרו אל מחנה ישראל והקמת מערכת המשפט בעם ישראל, בזכות יתרו, ובמתן סיפור מתן תורה כמובן, ו10 הדיברות על כל גדולתם. אנחנו נתמקד באישה ציפורה וביחסיה עם בעלה, עם משה רבינו. כעת משה הוא אדם מוקף נשים, מתחילת התורה. סיפור המילדות שלא פגעו בבני ישראל, לאחר מכן אנחנו שומעים על אמו יוכבד שילדה אותו, על אחותו מרים ששמרה עליו בן קנה הסוף, על בת פרעה שהמדרש קורא לה בתיה שבאה וגאלה אותו ולקחה אותה ללבן, ויותר מאוחר הוא גם נושא את ציפורה ביתו של יתרו. על יחסי משה וציפורה והדרך שבה עיצבו את היחסים בין השניים בטקסטים כמובן, לא בתמונה, נקדיש את הפגישה שלנו היום. ובכן, המפגש הראשון בין משה לבין ציפורה הוא ליד הבאר במדיין, כאשר משה, איש הצדק המוחלט, שברח ממצרים, לאחר שכבר התערב בוויכוח בין עברי לבין מצרי ובין שני עברים, מתווכח כעת בוויכוח, מתערב כעת בוויכוח בין בנות יתרו לבין הרועים, הוא מושיע את בנות יתרו החלשות והזקוקות להגנה מפני הרועים, אלה סיפורים מאוד ידועים, ולאחר שהבנות חוזרות הביתה ומספרות לאביהן על הזר המשונה הזה ממצרים, שהציל אותנו, מתפלא מדוע לא הייתה במידת הכנסת אורחים, ומדוע לא הזמינו אותו אל ביתם, או כמו שאומר שם יתרו לבנותיו, ואיו, למה זה עזבתן את האיש? קראן לו ויאכל לחם. או יאכל לחם, בסוף פסוק, הזמין אותו אליו. ואז בפסוק אחד יבש לחלוטין, ויואל משה לשבת את האיש, וייתן את ציפורה ביתו למשה. ככה. אין רומנטיקה, אין שטחן, אין שידוכים, אין שום עלילה מקדימה. התורה מסתפקת ב5 מילים, יתרו נתן את ציפורה ביתו למשה, אולי כמו שהיה מקובל בעולם הקדום, מאוד מאוד פטריארכלי, האב מחליט מי יישא את מי, משה נושא את ציפורה. היא רצתה, הוא רצה, הם הסכימו, היה ביניהם סידור כלשהו, התורה שותקת לחלוטין, ונראה יותר מאוחר שהמדרשים לא יכולים לעבור בשלום על נישואים כל כך בנאליים נגיד, ונראה כמה וכמה דוגמאות למה שקורה בהמשך. את השם ציפורה חייבים להסביר. כל שם במקרא יש לו הסבר. ראובן, יהודה, הפעם מיהודה לאישי, יש תמיד הסבר לשמות. מה עם ציפורה? המדרש מספק 2 הסברים. הראשון, היא נקראה ציפורה משום שהיא רצה כציפור מהר להביא את משה אל אביה. נחמד, תראו את התמונה של מדלגת שמה, הציפורה הזאת להביא את משה. הסבר אחר יותר מעניין, למה נקרא שמה ציפורה, שטיהרה את הבית כציפור. כמו שציפור שמנקרת ומנקה את כל פינה ופינה, ככה הייתה גם ציפורה. מסתבר שהמדרש רוצה לרמוז שעוד לפני שהגיע משה למדיין, ציפורה כבר הייתה בכיוון של טיהור הבית, כלומר חזרה גיור, התגיירות לתפיסה דתית אחרת. אביה כזכור, יתרו, היה כהן מדיין, אבל היא כבר מיוזמתה שלה, לפני שפגשה במיועד לה, במשה, כבר תיארה את הבית כציפור. זה רמז מקדים לדמותה של אימם של בני משה, כמובן אשתו של
אשתו של משה. העלילה אחר כך מאוד קמצנית שמדובר בציפורה. היא נזכרת עוד פעם בדרך ממדיין למצרים, בסיפור מאוד טראומטי, מיסטי ומדהים על מה שקרה במלון, כאשר אלוהים, לא פחות ולא יותר, מבקש להרוג את משה, סיפור שהרבה נתקשו בהבנתו, וציפורה מצילה את משה. לפי מסורת אחרת הוא ביקש להרוג את התינוק ולא את משה. בכל מקרה, ציפורה מצילה בין אם את משה ובין אם את בנם, על ידי כך שהיא מלה את הבן הצעיר. מסתבר שעדיין לא היה נימול, היא מלה אותו, ואותה ברית מילה שהיא קוראת את האישה, מצילה את משה ממוות. למעשה משה הוא איש שמוצל על ידי נשים. מההתחלה, מרים השומרת עליו, בת פרעה המוציאה אותו, ציפורה מצילה אותו, ובסופו של דבר, הסיפור נגמר כאן, ציפורה נעלמת, ולא שמענו עליה דבר וחצי דבר, עד שאנחנו מגיעים אל פרשת יתרו, ולפתע, כאשר יתרו מגיע למדבר אל משה, הוא בא עם ציפורה, ויש פה פער מאוד גדול בביוגרפיה, מה בדיוק קרה. כי מה הבעיה הגדולה שלנו כקוראים? אין לי מושג בני כמה היו. בן כמה היה משה שפגש בציפורה. לפי המדרש הוא ברח ממצרים בגיל 18, או בגיל 20, או בגיל 40. תבחרי מה שתרצי, שזה רלוונטיות כמובן לדרך איך הוא הופיע. בת כמה הייתה ציפורה? היא ילדה לו בנים, כך שהיא לא הייתה מבוגרת מדי. בת כמה הייתה ציפורה שחזרה אחר כך עם יתרו. כל השאלות האלה לא מטרידות את ספר הספרים. ואם יטרידו כמובן מי שיוצא לצייר את הזוג משה וציפורה, הוא חייב לדמות לנגד עיניו את הבחורה, את האיש, את הדרך שבה הם הביטו זה על זה כמובן, ואני כבר רומז, אני מניח, לציורים שעומדים מאחורינו, משום שאנחנו נעסוק בטקסטים, ואת לי תביא איתנו עם התמונות. ואולי זה הזמן קודם כל שתציג את המקום שאנו נמצאים ואת הצמד חמד אולי מאחורינו. כן, תודה. אז אנחנו נמצאים במוזיאון ישראל, באגף אומנות אירופה, 3-4 עולמות בתצוגת הקבע עם ציורים בעיקר מהמאה ה-16 עד המאה ה-19, כשהעולם החביב עליי במיוחד, וכן מאוד שמחתי היום שאנחנו עוסקים בדמות האדם, זה עולם שעוסק בדיוקנאות, בדמות האדם, כאשר באמת הנושאים שבוודאי במהלך המפגשים תעסקו בהם, אם זה נושאים מן התנ"ך, נושאים מהברית החדשה, נושאים היסטוריים, נמצאים בקומה למעלה. בחדר מימין ציורי ז'אנר, ציורי פולקלור, הוואי חיים, עם תערוכה ששלומית שטיינברג, שהיא אחראית על כל אוסף אומנות אירופה, פתחה תערוכה לפני שבועיים מרתקת של יום שוק. אז הנושאים כאן מגוונים ורבים, ונדמה לי שמכל הנושאים, כולל טבע דומם, הנושא המאתגר ביותר, אומנים, שבאמת קורמים עור וגידים וצריכים להחליט על גיל ועל בגד ועל מראה חיצוני ועל תנוחת גוף וכן הלאה בצורה חד משמעית, הוא הנושא של דיוקנאות. והיום כדי להתחבר לסיפור של ציפורה ומשה, אנחנו נעסוק ונבחר מתוך אוסף הדיוקנאות כאן, דיוקנאות של זוגות. יש הרבה מאוד מוסכמות לאורך תולדות האומנות, איך מביעים זיקה בין גבר ואישה, בטח ובטח בציורי דיוקנאות שנעשו לרגל כלולות, לציין נישואין, והזוג הנחמד הזה שנמצא פה מאחורינו, זוג ציורים שצויר על ידי מוריץ אופנהיים, האומן היהודי הראשון, התואר הנכבד הזה הוא קיבל ככה ברוח האמנציפציה בגרמניה, בפרנקפורט, שם הוא חי. באמת היה היהודי הראשון שזכה ללמוד באקדמיה, שזה היה דבר אסור ליהודים עד האמנציפציה. מתעד פה את האירוסין של ליאונלד רוטשילד ושרלוט רוטשילד, כפי שניתן לראות בתמונה מאחוריי. לפני שניכנס ונכיר כל אחת מהדמויות, אני רק רוצה לומר באופן כללי, בחדר הזה אפשר לראות שיש איזשהו דיאלוג בין המודל לצייר, איך ייראה הפייסבוק של המאה ה-17, 18 או 19, מה אני רוצה להגיד על עצמי, כמובן באופן מאוד מאוד מתוכנן ומבוים ומלאכותי, וההחלטות היו קשורות למה אני מחזיק בידיי, כן, יש פה מישהי שמחזיקה ספר ומישהו שיש כלב לידו ואחר שמתפאר באיזה כיסא מאוד מאוד מפואר. זאת אומרת, יש כל מיני דרכים לייצר שכבות שונות של הדמות באמצעות אנחנו יודעים מי החליט על הדברים האלה? בהחלט. מזמין התמונה? בדרך כלל מזמין התמונה, אנחנו תכף נשמע את הסיפור הספציפי ונעשה ככה מקרה בוחן על הזוג מאחוריי, אבל אני רוצה לשאול אותך, אביגדור, נגיד שאני מביאה אומן מכובד, מוריץ אופנהיים, ונותנת תקציב לצייר דיוקן שלך, והייתי בדיאלוג ביניכם, אמרתי, בוא נחשוב, מה יהיה ברקע?
על איזה תנוחה אני אשב או עמוד, מה אני אחזיק ביד. אז בואו נגיד אם היית צריך לבחור עץ. יש לי שאלה מקדימה, אבל כמה זמן אני צריך לשבת או לעמוד מולו? תראה, בדרך כלל בהחלט יושבים כמה סשנים מול הצייר, באזורים ששם הנפש מתחבאת, באזורים הקשים לציור, שזה הפנים, העיניים והידיים. ידיים ופנים, שם מסתתר הפנים. ברגע שמגיעים לבגדים, בדרך כלל אומנים החזיקו בובות אימום, כמו של חייטים, שעליהם היו שמים את הבגדים. שמלת הסטן המפוארת שאנחנו רואים כאן, או האורגנזה שאנחנו רואים את שרלוט לובשת, או כן, החליפת 3 חלקים שלובש ליאונל, הוא לא היה חייב לשבת באמת, אלא אפשר היה להמשיך לצייר על בובה. אבל כן, זה באמת דורש סבלנות גדולה מאוד מצד המודליסטים, אבל שווה להם, ככה נכנסים לחיי הנצח בתוך מוזיאונים אני שאלתי שאין לי זמן לחשוב על השאלה איזה עץ... כן, ואתה עכשיו, מה? אני חושב שהייתי בוחר בתאנה. כן. נמק ופרט? קודם כל זה עץ, אני מאוד אוהב את פרי התאנה. 2, התאנה הוא עץ שנותן את פריו לאורך זמן. זה לא פעם אחת, זה לא כמו המסיק או הגדיד של התמרים, או המסיק של הזיתים, או התאנה נותנת לאורך כל הזמן, כל פעם מחדש נותנת את התאנה, והתאנה היא פרי מתוק מאוד, כידוע לנו, ואני חושב, ואני גם זוכר מדרש יפה על עיזים שישבו מתחת לתאנה, ומהתאנה טפטף הדבש של התאנה, ומהעז טפטף חלב, וזה היה ארץ זבת חלב ודבש פשוטו. הייתי בוחר בתאנה. ומה היית עושה עם הידיים? אני הייתי מחכה את האיש החושב שאני יודע, לא יודע אם זה יפה, אבל הייתי מעמיד פנים שאני אדם חשוב. מחזיק ספר, מן הסתם. אולי אחד מהספרים שלי, מה אני יודע? אני לא יודע. בכל מקרה, התגרת אותי לשאלה של הדיוקנאות, באמת רואה כאן מסביב רבים, אבל מדוע הם לא, עוד שאלה אחת, מדוע הם לא על בד אחד? יפה. אז בדרך כלל, יש כל מיני סוגים של ציורי דיוקנאות. לעתים 2 בני הזוג באמת בתוך אותה מסגרת, אבל פעמים רבות, וממש נוצר כאן דפוס שמקורו עוד בסוף המאה ה-15, תחילת המאה ה-16, בואו נחשוב אפילו למונליזה, כמו שכולם מכירים, בלי הבן זוג שלה אמנם, שבאמת הכניסה את הדפוס הזה של ישיבה עם ידיים, יד על יד, מלאונרדו דה וינצ'י אל תוך הרנסנס והברוק ועד היום, זו פוזיציה מאוד מקובלת עם הידיים, ופנים ככה 3/4. רפאל, שהוא אומן שמוריץ אופנהיים מאוד מאוד העריץ, וללא ספק ראה עבודות שלו, מוריץ אופנהיים היה למעלה מ4 שנים ברומא, ולמד והעתיק יצירות מופת של אומנים. רפאל הכניס ממש דפוס שאנחנו יכולים לראות גם פה בגלריה לראות את הדפוס הזה, שהגבר פונה שמאלה והאישה פונה ימינה, ותולים את התמונות זו מול זו, מאלף סנטר הכנף, בטרקלין, בארמון, והחיבור בין שתי הדמויות, נגיד בציור של רפאל, שאותו מוריץ אופנהיים ראה, והוא מאוד השפיע על מה שאנחנו רואים פה מאחוריי, זה הנוף למשל, קו האופק של הנוף יכול ליצור איזשהו חיבור, כמובן ההפניה של הפנים. למשל, יכול להיות מצב, כמו פה במוזיאון, שיש ציור, נכון, בוודאי. נגיד, האדון הזה שאנחנו רואים פה ממולנו, שהוא יושב גם כן ופונה שמאלה, הייתה לו בת זוג, זה דפוס שהוא ממש מוכר, הוא פשוט נמצא במוזיאון אחר, לצערנו הפרידו ביניהם, אם לא בחייהם, אז לפחות בחיים המוזיאליים שלהם. זאת אומרת, זה 2 תמונות נפרדות שיש לאומנים כל מיני טריקים איך להראות את הקישור. למה דווקא בציור הזה, בניגוד לציור של רפאל, שאפשר לראות, ששם הנוף ממש ממש מתחבר, ובאמת יש את הזיקה הזו אחד לשני, והם גם מראים את הטבעות שלהם ואת הזיקה ביניהם, פה הנוף מרגיש לגמרי שונה, כאילו זה צויר בשתי ארצות שונות, נכון? בתאורה שונה ובמקומות שונים, אבל כן אנחנו מרגישים את הזיקה, היא גם מחזיקה זר כלולות, אז על זה אני אענה בשלב הבא. אז אני עוד מצפה בסבלנות או בציפייה לראות מה תעשי עם שתי התמונות האלה. אני אמשיך עם הטקסטים ברגע זה. אז אנחנו עזבנו את ציפורה כאשר משה היה אינסידנט התקרית במלון, ציפורה נעלמת, משה מגיע למצרים, וכולנו זוכרים כעת את העלילה כולה, עומד לפני פרעה, ועושה את כל המעשים לפני פרעה, ועשרת המכות, דם צפרדע הכינים וכולי, עד יציאת מצרים, ומעבר ים סוף, ועכשיו הגיעו להר סיני, וכולנו בציפייה דרוכה למתן תורה, אבל סטופ. פרשת יתרו מתחילה בסיפור שונה לחלוטין, ונקרא כמה מילים מן הפרשה, כי זה מה שיקראו השבת בבתי הכנסת. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים, ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה.
אחר שילוחיה, מיד נסביר מה זה אחר שילוחיה. וגם את שני בניה, לא שני בניו, שני בניה, אשר שם האחד גרשום, יש הסבר לשם גרשום, ושם השני אליעזר. ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה אל המדבר, אשר הוא חונה שם הר האלוהים. בהמשך הסיפור, ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך, ואשתך ושני בניה עמה. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישק לו, וישאלו איש לרעהו לשלום, ויבואו האוהלה. לא מסופר שום דבר שמשה נשק את אשתו, או נשק את ילדיו. התורה מאוד מקמצת באינפורמציה. אני מדווחת, חזור ודווח, שיתרו חזר לא לבד, אלא עם האישה ועם הבנים. והמדרשים עומדים על כך, שיתרו בעצם חשש שמשה לא הסכים לקבל אותו, לא הגיע לבדו. אם מביא את כל המשפחה, אז אומר יתרו אני בא, ואם לא בזכותי, בזכות אשתך. לא בזכות אשתך, בזכות בניך, וזה מה שקורה. ראינו אחר שילוחיה, לאחר שהוא שילח אותה. על מה מדובר? על איזה שילוחים מדובר? פה יש מחלוקת בין הפרשנים. יש טוענים שמדובר פה בגירושים מפורשים, כי לשלח אישה זה לתת לה גט ולגרש אותה. אז יש אומרים, מסיבה כלשהי לא ברורה לנו, משה גירש את אשתו, חזרה לבית אביה, וכעת הוא מביא האב את האישה מחדש בתקווה שהנישואים האלה יקבלו דחיפה חדשה. לפי פרשן אחר, במקרה זה זאי בן עזרא, ונראה לי שהוא צודק יותר, שהוא פשוט נתן לה רשות לחזור הביתה עד יעבור זעם. אין טעם שתחזרי אותי, אומר משה לציפורה, וזה אומר יפה מאוד המדרש. תראו איזה מדרש יפה. ושוב, אני רואה מילים, אבל אפשר לראות את התמונה. באותה שעה נטל את אשתו, משה, ושני בניו, והיה מוליכם למצרים. שנאמר, ויקח משה את אשתו ואת בניו, וירכיבם על החמור. זה מזכיר מאוד סיטואציה אחרת באמנות הנוצרית כמובן, של תינוק ועל חמור וכו', וירידה למצרים, פה זה ההיפוך, זה הליכה למצרים, וישוב ארצה מצרים. באותה שעה נאמר לאהרון, שהיה במצרים, לך לקראת משה. יצא לקראת משה, וחיבקו ודשקו. אמר לו, משה, היכן היית כל השנים הללו? אמר לו, במדיין. אמר לו, מה טף ונשים אלו עמך? איזה נשים? בטח אישה, איזה עמך. אמר לו, אשתי ובניי. אמר לו, לאן אתה מוליכם? אמר לו, במצרים. אמר לו, על הראשונים אנו מצטערים, ועכשיו נצטער גם באלו. אנחנו סובלים מכל אלה שבמצרים. אתה רוצה להביא גם אותם לסבל מצרים? מה הטעם להביא אישה וילדים כדי שיעבדו בעבודת פריה? באותה שעה אמר לציפורה, לכי לבית אביך. ובאותה שעה הלכה לבית אביה ונטלה את שני בניה עמה. כלומר, הפירוד בין משה לבין ציפורה נבע מכורח המציאות הקשה, שלא היה שום טעם להביא אותה אל מצרים, והיא חזרה אל בית אביה לזמן מסוים, שלא ברור לו בדיוק כמה, לפחות שנה, שנתיים, כל אותה תקופה שהיו מכות מצרים וכל כיוצא בזה. עכשיו יתרו מביא אותה איתו, שוב, למה עשה את זה? אנחנו לא יודעים, אבל המדרשים תמיד נכנסים לחריצים כאלה בסיפור. למשל, ההסבר שהוא הביא אותה, כי הוא חשש שמשה לא ירצה לדבר איתו, אבל אם הוא מביא את האישה ומביא את הילדים, אולי משה יתייחס אחרת. והנה בהקשר הזה צריך להודות שמצאתי מסורת מאוד משונה. אני התחבטתי אם להביא אותה ברבים, כי קשה לי להלום אותה, אבל היא מופיעה במקורות, ואני לא רוצה להסתיר את העובדה שיש מקור אחד לפחות, שנותן מקום לחשוד שמא ציפורה לא הייתה נאמנה למשה, ושמא הבנים שמביאה, אני רואה פנים תמוהות כאן, שמא הבנים שהביאה הם לא בדיוק בניו של משה. זה מופיע במדרש בשם מדרש מחילתא דרבי שמעון בר יוחאי. יש שני מדרשים בשם מחילתא. יש מחילתא מפורסמת מאוד, יש מחילתא פחות ידועה. זה המחילתא הפחות ידועה, מדרש בשם מחילתא, שהוא עומד על העובדה שבפסוקים שלנו נאמר ויקח יתרו חותן משה את ציפורה ואת שני בניה. ולא נאמר שמדובר בבניהם של גם בבניו של משה. וגם בהמשך כתוב שיתרו מודיע לו, אני חותנך יתרו בא אליך, ואשתך ושני בניה עמה. למה לא מזכירים פה שהם בניך? אז המדרש רומז שמא יעלה על דעתך שהבנים הם ממקום אחר. זה לשון עדינה, שהם לא בניו של משה, אלא שבדרך זו ובדרך אחרת, ציפורה לא הייתה, והמדרש מיד פוסל את זה. כלומר, זה מין חשד שהמדרש מיד פוסל, כאשר הוא מוצא את הפסוק, ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו. כך זה בניו של משה ולא בניה שלה. זו מסורת תמוהה.
אם אנחנו עוסקים בנישואים, וגם דיברנו על האפשרות של גירושין, כדאי להזכיר שמי יודע מה אם במערכת המורכבת הזאת, עולם החשדות לפחות. עולם החשדות הוא כזה, אין ספק שמדובר בבניו של משה. הם כבר מבוגרים, ומשה נעדר מן הבית לתקופה קצרה. ובכל זאת מעניין שבמערכת המשולשת הזאת, שהוא והיא, לפעמים מקנן באיזשהו מקום, איזה בת רמז, ומי יודע אם אין פה סיפור מורכב הבא יותר. המדרש רומז לזה, ומיד גם כמובן מבטל את זה. אבל מבחינתי, הוא מעשיר את הסיפור המקרי הרבה יותר, ולא הייתי צריך לא רק לצייר את עצמי כמו שאת מציעה, אלא גם לכתוב סיפור קצר, או רומן קצר, הייתי מספר על האפשרות הזאת, שדוחים אותה, אבל היא מוסיפה פיקנטיות, מוסיפה קצת טעם, ותראי בהמשך היא שיש הרבה דברים נוספים שהמדרשים מוסיפים לסיפור, הם מחיים אותו, הופכים אותו הרבה יותר ססגוני, הרבה יותר ציורי, הרבה יותר צבעוני, כמו הצבעים שכאן. אז אולי באמת, דיברתי מספיק, נדבר על אז בואו נכיר על הגברת או על הגבר? נתחיל עם הגברת, ladies first, לא? ladies first. אנחנו תכף נראה את האספקט הבריטי שיש לזוג תמונות הזה. בשאלה שלי תחילה, בת כמה הגברת, אנחנו יודעים? כן, הציור הזה צויר יומיים אחרי יום הולדתה ה-17, הוא בן 28, ואפרופו משפחתולוגיה ובחישות משפחתיות, אז כמובן יש פה שידוכים מאוד מונעים גם על ידי אינטרסים כלכליים. היא בעצם דודנית שלו, הם קרובי משפחה. אתה יודע, ככה לשמור את הכסף של משפחת רוטשילד, משפחת בנקאים מאוד מאוד עשירה, לשמור אותו בתוך המשפחה. אבל כנראה שזה עלה לפחות על פני השטח יפה, כי נולדו שם ילדים, לשניים האלה, אחת מהם דרך אגב, אבלינה דה רוטשילד, יש בית ספר בירושלים על שמה, אז הכל מתחיל כאן. אז בואו נראה באמת, מן הסתם לא מדובר לא בציפורה ולא במשה, שלא יהיו אי הבנות. הקשר הוא באמת שעשינו, הוא איך בונים דמות במילים, בצבעים ובצורות, כשהמכנה המשותף, זוגות נשואים, ובמקרה שלהם לא היו גירושים, הם היו נשואים 43 שנה. אני מקווה שבאושר, התמונה זה הדבר המלאכותי והמבוים ביותר, לעולם לא נדע באמת מה קרה שם, אבל נראה זוג נחמד. אם כן, בואו נסתכל איך ציור לפני הידע, לפני המידע, יכול באמצעות באמת בחירה של סמלים וצבעים וצורות לספר סיפור. אז אם נסתכל על שרלוט רוטשילד, אנחנו רואים שבאמת היא בחרה יחד עם האומן, בטח יש פה התערבות יותר משמעותית של ההורים שלה, קרל מאייר רוטשילד, אביה, עץ פרי. הפירות, אם מסתכלים ככה היטב בתמונה, חלקם מאוד מאוד בשלים, פרי הדר, וחלקם בוסר. יש ממש כמה תפוזים ירוקים, מה שמעיד מן הסתם על בשלותה. כן, היא כבר לא בוסר, היא עברה מנערה לאישה, והיא ראויה ובשלה לנישואים ולפריון. עץ מאוד מתקשר לפריון. אז זה העץ שנבחר מאחוריה. כמעט כמוך, כנראה כולם רוצים לראות גם חכמים וגם יפים, אז גם היא באיזה מין תנוחה שקצת... לא דיברתי על יופי, דיברתי על... נכון, כך סייגתי. יופי זה, אתה יודע, יופי זה פנימי. בעיני המשתקף. לא בדיוק האדם החושב, אבל יש איזו תנועה שמזכירה משהו מאוד ככה שמתכנס פנימה, מהורהר. היא מאוד מבוישת, ככה צנועה, ענווה, הידיים... אולי קצת אפילו מזכירות את התנועות של הידיים בתיאורים קלאסיים של אפרודיטה, אלא שחס וחלילה היא לא עירומה, אלא היא ככה באמת באיזה מין התכנסות מבוישת משהו פנימה. הבגד שלה כמובן מעיד על עושר ועל סגנון אופנה ככה מאוד מתוחכם, בצבע כחול. צבע כחול הוא צבע יוקרתי, הוא צבע של טוהר, בדרך כלל מלכות. כן, אנשים מלכים, אצילים, מתוארים בכחול ובאדום, שגם כאן יש לנו את הגלימה האדומה הזו. בכלל היא יצאה בצורה מאוד מעניינת, אני מאמינה שמחושבת, שיש בצבעים של הבגדים את שלוש צבעי היסוד. יש שם אדום, צהוב וכחול, אבל מאוד מאוד פסטלים ככה בהירים, כן? וכמובן האופן המדהים הזה שבו אופנהיים יודע לקחת צבע שמן ומכחול, ולתת לך ממש את האשליה של השקיפות של השרוול, של הבד המבריק, כן? של התכשיטים, הפנינים שמקושרים בדרך כלל גם כן לטוהר, פנינים גם קשורים לים, לצדפות, שזה העולם של אפרודיטה, אלת האהבה, אז הרבה פעמים אוהבים לשלב בדיוקנאות של אירוסין, רמזים שקשורים לעולם הזה של אפרודיטה, אלת האהבה. אז ייתכן שבאמת סביר להניח היה לה תכשיט כזה, משהו שהוא מאוד מאוד יוקרתי, אבל היא בסך הכל מאוד עדינה, והיא יושבת ככה על רקע העץ הזה.
אבל הסודות היותר מרתקים, או החידה המרתקת, היא באמת נמצאת שם בנוף. אם תסתכל טוב על הנוף, תוכל למצוא רמז, א' אולי לנפשה הסוערת בפנים, משום שבצד שמאל למטה יש לנו את הר הזבוס, יש הר געש, שהוא ממש מתפרץ, בא בניגוד גמור לכל ההתכנסות המבוישת שלה, אבל גם יכול לרמז לנו באמת על איטליה, על נפולי. עכשיו, הגברת הזו היא ילידת פרנקפורט, היא כן, שייכת למשפחת רוטשילד בגרמניה, אבל העסק, אבא שלה ניהל את רשת הבנקים, הסניף הגדול בנפולי. אז יש כאן קריצה, והם גם חיו שנים מספר בנפולי, היא נולדה וחיה בפרנקפורט, אבל יש לנו בצורה מתוחכמת, באמצעות ההר וגם מזג האוויר הים תיכוני הזה, האיטלקי, רמז לקשר האיטלקי של עסקי הבנקאות בנפולי. חוץ מזה שלאופנהיים, ואני מסתכלת לשם, כי שם תלוי ג'וקן עצמי של אופנהיים, אולי יהיה לנו זמן לדבר גם עליו, מה שנקרא, הכוכב זהר לו, והקריירה שלו התחילה בנפולי, שם הוא פגש את אבא שלה, קרל מאייר רוטשילד, שהזמין ממנו 4 תמונות, זה היה בשנים שהוא למד ברומא, הוא היה מאוד מאוד צעיר, בין 20 ומשהו, 25, ומאותו רגע הוא הפך להיות הצייר של הרוטשילדים, צייר 3 דורות של משפחת רוטשילד, קוראים לו הרוטשילד של הרוטשילד, זאת אומרת, הצייר של הרוטשילדים, ובאמת עשרות, אם לא מאות, אם נוסיף גם את הרישומים וההדפסים, לא רק של ציורים של דיוקנאות של בני המשפחה כמו הזוג הזה, אלא הוא גם היה היועץ שלהם, מעצב פנים שלהם, קנה להם הרבה מאוד זכיות חמדה, הביא להם מכל רחבי אירופה. אני חושב שגבלו לו ביד רחבה, אני מניח. ביד רחבה. אז מה למדנו עליה? ראינו את הבגד, את העץ, את הנוף הזה של נפולי, וככה את נפשה הסוערת, והיא מחזיקה את זרע כלולות. עוד רגע היא תבוא בברית הנישואים עם האדון הזה. בוא נדבר עליו אחר כך. אבל לפני זה יש לי שאלה אחרת. קודם כל, יש לו גם צילומים שלה מן הסתם, לא? לא, הציור הוא מ-1836. עדיין לא הייתה. עוד לא, הצילום מתפתח ככה סביב שנות ה-40-50, מאוד ראשונים, ובטח לא משהו נפוץ. הייתי סקרן מאוד לדעת כמה זה בכלל נכון. כן, יש אבל עוד ציורים אחרים שלה, שגם ציירו על ידי ציירים אחרים, וגם שלו, יש עוד ציור שאופנהיים צייר אותו, בהחלט מאוד מאוד דומה. בהחלט מאוד מאוד דומה, אבל עדיין אין לנו אפשרות להשוות לצילום. אבל בוודאי שיש כאן אידיאליזציה, אם כי היא כולה ילדה בת 17 שעכשיו... הייתי בטוח שהיא מבוגרת יותר מהגיל הזה. כן? טוב שהיא לא חיה כדי לשמוע. התנועה הזאת של האצבע מטרידה אותי קצת. מה היא מסמלת? ביישנות כזאת? כן, ביישנות, עדינות. וגם אולי מצביעה, הרבה פעמים מצביעים על הטבעת, אבל זה רגע לפני. העניין הזה של ההצבעה, הוא כאילו הצבעה על כל העניין הזה של הטקס. יש פה הצבעה. מחשוף צנוע בין הסתם, במושגים של המאה ההיא. כן, נכון, זה בהחלט לבוש צנוע. אגב, שניהם, מן הסתם, משפחת רוטשילד הם יהודים, אבל שבאמת התארו היטב בחברה. הם אולי הראשונים פרי ההישגים של האמנציפציה חל עליהם משפחה שהצליחה בגרמניה באמת להיות אחת המשפחות העשירות ביותר. רוטשילד. רוטשילד, זה כבר הפך לשם דבר. נחכה עם הבחור להמשך. כן. אז בואו נחזור לציפורה. הבטחתי משהו טיפה יותר ציורי ממה שהיה לנו עד עכשיו. כן, כפי שראינו, התורה אומרת משפט אחד, שיתרו נתן את ציפורה ביתו למשה, יותר מאוחר היא יולדת לו בנים, הוא מחזיר אותה לבית אביה, אחר כך היא נעלמת ושוב חוזרת למדבר. אבל המקורות שקראו את הסיפורים האלה לא יכלו להסתפק בזה. זה אופיו של הקריאה המדרשית, שהיא רואה כל חריץ אפשרי כדי להיכנס אליו, היא מכניסה לתוכו משהו מעולמה שלה, זה מין קריאה של תן וכך. מהטקסט המקראי נובעים רעיונות, ולא פעם מן הקורא המיוחד נובעים רעיונות שהוא מוצא דרך לעגן אותם בתוך הטקסט. זה דומה גם בדיסציפלינה שלנו, של האמנות, הדיאלוג הזה. כן, הפרשנות זה מתפתח כל הזמן. יפה, בהבדל אחד שפה יש לכם תמונה ופה יש לי מילים, וזה מה שאנחנו מראים כל הזמן דברים עצמם. ובכן, יש בידינו חיבור לא מאוד מוכר, בשם דברי הימים של משה רבנו. שמו מעיד עליו, הוא מספר את תולדות משה רבנו מלידתו ועד מותו. הוא מוקדש אך ורק למשה רבנו, מעין ביוגרפיה ספרותית של משה רבנו, שמבוססת על מקורות רבים, הוא לא חיבור קדום, הייתי אומר ימי ביניימי, אולי מהעשירית, אבל עדיין נחשב כחלק מספרות ההגדה
היהודית הקדומה, והחיבור הזה מתחיל בסיפור לידת משה, בשאלה מאוד מעניינת, איך קראו למשה לפני שקראו לו משה. כי כולנו זוכרים שאת השם משה הוא קיבל מבת פרעה, איך קראו לו, ולאחר מכן כל עלילותיו, כולל עלילה מאוד מעניינת שהוא מספר אותה על כך שמשה בדרכו ממצרים למדיין, היה בכוש, הוא מלך שם במשך 40 שנה. תאמיני או לא, אפילו הרשב"ם, שהוא פרשן מאוד פשטני של המקרא, מקבל את זה כעובדה היסטורית. הוא אומר, לא יעלה על הדעת שמשה בורח ממצרים בגיל 18 או 20, הוא חוזר למצרים לעמוד לפני פרעה בגיל 80, מה עושה 60 שנה? עכשיו אני אומר, מה עושה 60 שנה? ניגן בחליל לכבשים? מה עשה אדם הזה 60 שנה? אז הרשב"ם, ובעקבותיו גם אחרים, משה מנדלסון למשל, התרגום הארמי לתורה, מקבלים את העובדה שאכן התורה לא טרחה לספר לנו על 40 שנה בחייו של משה. משה היה בכוש, עלה למלוכה בכוש בדרך זו בדרך אחרת, ובסופו של דבר, לאחר 40 שנה, הכושים שולחים אותו מן המקום, משום שהוא סירב לקיים יחסי מין עם המלכה, שהוא קיבל אותה בירושה מהמלך הקודם. זה סיפור מאוד מורכב, אבל זה רומז גם להזכרת הכושית, שעוד נראה בהמשך היום. ובכן, משה, לפי הסיפור הזה, שהוא סיפור הרפתקאות, המתאר לעצמי שהוא מקביל לסיפורים שבעולם הקדום סיפרו על אבירי השולחן העגול, או סיפרו במזרח על 1000 לילה ולילה. כלומר, עם ישראל צריך סיפורים, אנחנו עם ככל העמים. בסיפור הזה, לפי הסיפור הזה, אני מספר, משה מגיע אל יתרו, מגיע אל מדיין, ומספר לו שברח ממצרים, מפני פרעה, והכושים וכו'. ואז אומר יתרו, אתן אותו בית הכלא, אאסור אותו, וארצה בו לבני כוש. אולי הכושים ירצו שוב לקבל אותו תמורת תשלום. דיברתי על כלכלה. הנושא הכלכלי נכנס יפה מאוד לסיפור הזה. יתרו רוצה לעשות רווח מן העובדה שהמשה הזה הגיע אליו, והוא נותן אותו, שם אותו בבית הסוהר, ויהיה כלוא שם, והיא כלוא שם 10 שנים. משה בבית הסוהר 10 שנים. יש הרבה יהודים טובים גם היום, בכל מיני חברות קצת יותר פונדמנטליסטיות, שקבלו את זה כעובדה היסטורית. משה בבית סוהר של יתרו. אבל, והנקודה, ויהי בהיותו עצור שמה, ותחמול עליו ציפורה בת ראואל, ותכלכלהו לחם ומים. אני רואה את התמונה, הוא בבור, וציפורה יום יום משלשלת לו למטה, בניגוד לדעת אביה, מאחורי גבו של אביה, שולחת לו לחם ומים, וכך משה מתקיים. ויהי מקץ 10 שנים, ותאמר אל אביה, לאמור, האיש העברי, אשר קלעת אותו לפני 10 שנים, בבית הסוהר, ואין דורש, ואין מבקש אליו. ואתה אם טוב בעיניך, אבי, נשלח ונראה, אם מת, ואם חי הוא, היא מתעממת כמובן. ואביה לא ידע כי היא קלקלה אותו. כמובן, המדרש מאוד נאיבי. ויען ויאמר ראואל ויתרו. נהיה כדבר הזה לייצר גבר בבית הכלא 10 שנים, ולא יאכל ויחיה? ואז ציפורה, שכבר ראינו אותה, שתיארה את הבית כציפור, כלומר הייתה קצת צדקת עוד מראש, נותנת לו שיעור בתולדות העם ישראל. ותאמר ציפורה אל אביה לאמור, הלא שמעת אבי, כי אלוהי העברים גדול ונורא הוא מפליא להם בכל עת. הוא הציל את אברהם מאור כסדים, המסורת הידועה על אברהם שהושלך כבשן האש, ואת יצחק הציל מן החרב, בסיפור ההגדה, ואת יעקב מן המלאך שנאבק איתו, גם עם זה רבות עשה, ויצילהו מאור מצרים ומחרב פרעה, גם מזה יכול למלטהו. אלוהים גדול, אומרת ציפורה לאביה. ציפורה המדיינית אומרת לאביה. ויטב הדבר בעיני יתרו, ויעש כן כדבר ביתו, וישלח אל הבור, לראות מה נעשה בו, והנה, האיש חי, עומד על רגליו, ומתחנן אל אלוהי אבותיו. ויוציאו מן הבור, ויגלחוהו, שוודאי גדל בינתיים שיער פרא, 10 שנים, וישנו את בגדי כלאו. הייתי רוצה לראות את זה בציור, אבל אני לא יכול. אני רק רואה את האסיר הזה, מגלחים אותו ומחלפים לו בגדים, ויאכל לחם. בהמשך הסיפור, וירד משה אל גינת ראואל אשר אחרי הבית, והתפלל אל אלוהיו, אשר עשה עמו נפלאות רבות. ויהי בהתפללו, ויבט בצידו, והנה מטה ספיר מוצב ארצה. מטה מאבן יקרה, וחקוק, תקוע בגינה, וחקוק עליו השם אלוהי צבאות. משה קורא את המטה, תולש אותו בנקל מן האדמה, וממשיך ללכת עם המטה הזה. ויש פה טקסט מאוד ארוך, שאני לא יכול להביא אותו בעריכותו, על המטה הזה. מטה מופלא. לי זה מטה שהאדם הראשון קיבל שיצא מגן עדן. והוא העביר אותו אחר כך לשם, ושם העביר את זה לנוח, ונוח לאברהם, אברהם ליצחק, יצחק ליעקב.
זה המטה שיעקב עבר איתו את הירדן. ויעקב ליהודה זה המטה שהוא נתן יהודה לתמר כערבון. המטה הזה מתגלגל, איך שהוא הגיע אל גינתו של יתרו במדיין, ויתרו תקע אותו, וזה הדבר המעניין, תקע אותו בתוך הגינה בתור מבחן נישואים. מי שיצליח לעקור את המטה יוכל לשאת את ציפורה לאישה. ואומר לי המדרש הזה, כל גיבורי הקיני, הוא היה מיישב ביקשו לתלוש אותו ולא יכלו. עד שהגיע משה שתלש אותו בנקל, ואז כאשר יתרו ראה את הדבר הזה, הוא השתומם ונתן את ביתו ציפורה למשה לאישה. הכל הרחבה של 5 מילים, ויתן את ביתו ציפורה למשה לאישה. אבל פה הכנסנו מוטיבים, גם את מוטיב במבחן הנישואים, מוטיב די ידוע בספרות האירופאית, שבת המלך, מי יישא את בת המלך, או את הנסיכה, מי שיצליח לעשות מעשה זה או מעשה אחר, ובכלל הבת שבגדה באביה, כדי לסייע לבחור שהיא חמלה עליו, אולי מתוך איזו חיבה כלשהי, יש ביניהם איזה קשרים בין משה לציפורה, ו5 המילים האלה, ויתן פתאום יכול להיות פה לכמעט אופרה שלמה. יכולתי לפחות 24 דקות סרט טלוויזיה, בלי פרסומות, לעשות רק מן האירועים האלה. ואז הייתי באה אלייך ושואל אותך, איך אני אראה את ציפורה? מה יהיה מראה פניה? מה גובהה? במה אני אלביש אותה? אני התחבטתי בדברים האלה, כבר סיפרתי לך, שהייתי אחד מהיועצים של הסרט ההוליוודי נסיך מצרים, סרט מאויר, כך שיכולנו לדון בדברים הפשוטים האלה, צבעים למשל, מה יהיה צבעו של משה? היה לחץ בלתי רגיל מתושבי אפריקה, נוצרים אפריקאים שרצו לראות את משה כהה כמו סנגל, מי שמחייך ורק את השיניים רואים. והבריטים רצו שהוא יהיה כמובן בלונדיני עם שיער ארוך ועיניים תכולות. ובמזרח היה ויכוח על הסדרה הזאת עד שהחליטו איך ייראה משה ומה היו בגדיו ואיך תראה ציפורה. כל הדברים האלה קינאתי בהם שהם יכולים לתת ביטוי ויזואלי למה שאני רואה מול עיניי, וכל פעם רואה מחדש את הסיפור הזה של משה בן 40, משה בן 60, משה בן 20, מה עם השיער שלו. זה הבעיה של המילים שאין לך. אבל זה גם היופי של המילים. זה גם היופי של המילים. שגם הקורא יכול להחליט. הוא חייב. וגם שהדברים... באחת הפעמים שהרציתי לנושא במסגרת של חינוך ממלכתי דתי, בסמינר דתי, הרב שדיבר אחריי אמר לתלמידות, אל תשלחו את התלמידים לראות את הסרט. לא כי הסרט רע. כי אחרי הסרט לא תוכלו כבר לקרוא את הסיפור המקראי. אתם תראו כל הזמן מושך עד סיפור, ויש בזה משהו. אז צריכים לשאלה באיזה גיל עושים את הדברים עצמם, מכל מקום. הנה, דיברנו על משה, דיברנו על סרטים. בואו נחזור אולי ליצירת אומנות. אנחנו הפקרנו את הבחור הזה בסבלנות. בואו נכיר את ליאונל נתן רוטשילד, שהוא, אגב, אפרופו שאופנהיים הוא האומן היהודי הראשון, ליאונלד רוטשילד היה היהודי הראשון שזכה, אומנם אחרי הרבה מאוד מאבקים, זה לא בא בקלות, אבל להיות אחד הלורדים בבית הנבחרים האנגלי. ממש עשה קריירה פוליטית מדהימה בבריטניה, באנגליה. בכל אופן, אנחנו רואים שגם הוא בוחר עץ אלון, עץ יציב. נורא מעניין להסתכל על הזוג הזה גם בראייה מגדרית, מה נתפס כנשי ומה נתפס כגברי. אז בעודה היא ככה צנועה ונבה ומהוססת וביישנית, הוא מאוד בוטח, מסתכל כזה ישר קדימה, כן, כביכול אל המצלמה, כן, אל הצייר, יושב על כיסא מאוד נינוח עם חליפה מהודרת, ובאמת העץ הזה נותן תחושה של יציבות, של שורשים, של מישהו שאפשר לסמוך עליו כעץ איתן, כן? הרקע הוא בעצם הגינה של דוד שלו בפרנקפורט, מאוד מפוארת, עם בריכה יפה, ושם יש בתוך הבריכה איזשהו אלמנט מאוד רומנטי, בתוך הנוקשות הגברית הזו של כל הדיוקן. אם תסתכל טוב תוכל לראות שם זוג ברבורים, אז זה קצת ככה תוספת רומנטית יותר, שגם מתכתבת אולי עוד פעם עם אפרודיטה שהייתה לה מין מרכבה רתומה לברבורים, וזה שוב עולם המים. אז באמת בציורי דיוקן, וכאן מאוד יפה, אני חושבת אופנהיים, היא נתן את הטיפוס. ככה נראה קצת ארוגנטי, שחצן, מאוד בטוח בעצמו, בפיזיונומיה של הפנים שלו, בעיניים, במבט. ושוב, הידיים הם אמצעי הבעה מאוד מאוד חזק בעולם הזה של ציורי דיוקן. פה הטרנד האופנתי באותם ימים היה כפפות מעור צבי, והמודל שהיה פה לאופנהיים הוא ציור מאוד מפורסם של טיציאן,
שוב, הוא הכיר אותו באותם 4.5 שנים שבהם הוא למד ברומא כשהוא עוד היה צעיר, וראה והעתיק יצירות קלאסיות וגם מן הרנסאנס, הוא מאוד מאוד... אבל אין שתי כפפות על שתי ידיים. יפה. וגם טיציאן, בדיוק, בציור שלו, מראה לנו את הלורד הג'נטלמני הזה עם כפפה אחת על היד והיד השנייה חשופה. אז גם, יש לכך כמה סיבות, כן? סיבה אחת כמובן, הזדמנות שוב להראות לנו דרך הידיים אפשר ללמוד הרבה מאוד על בן אדם. גם להכניס משהו בכל זאת בלתי אמצעי, כשאתה פוגש מישהו ואתה רוצה להתקרב אליו, אם יש לו כפפות זה יוצר איזשהו ריחוק, אני מוריד כפפה אחת, אני כבר מזמין סוג של לחיצת יד. יש כאן איזה ג'סטה אלגנטית כזו באופן שהוא מחזיק, אולי גם לזרוק לה את הכפפה, כן, אפשר להרכיב פה איזה סיפור דמיוני, אבל זה הייתה ג'סטת גוף מקובלת שטיציאן התחיל איתה, אופנהיים ראה את הציור הזה של טיציאן ולקח ממנו גם את הרעיון הזה של לשבת על כיסא, העניין הזה של הידיים שהם או על כיסא או על מעקה כמו אצלה, או המונליזה שצורה לאורך שנים, אבל פחות או יותר ב-1504, זה אותם שנים של הזוג הזה שראינו קודם של רפאל, שהיא גם כן נשענת על מין כיסא או מרפסת או משהו שמחזיק את הגוף, כן? אז הנה הוא יושב לו ככה בביטחון מאוד מאוד גדול, ומאחוריו אנחנו גם רואים את הטירה, איזה מין מבנה פאלי זכרי, ככה מאוד שוב גברי, שהיה שם כאן באותה חצר בבית של דודו אמשלמייר בפרנקפורט. אז כאמור, הוא בן 28 בזמן הציור, מוריד את הכובע, מסיר את הכובע, גם כן מחווה של פניי לשלום, לא מסתיר שום כלי נשק שם בכובע, אני ניגש אליכם, אני מוריד את הכפפה, אני מוריד את הכובע, בתוך כל הגינונים המאוד מאוד בריטים האלה בסופו של דבר. זה לא מאוד יהודי כל התמונות האלה, נכון? זה מאוד מאוד משקף את היהודים של גרמניה במחצית השנייה, כן, אנחנו מדברים פה על 32 והלאה. כן, אבל לא ידעתי שזה רוטשילדים, יכולתי לחשוב שזה זוג... היה יהודי בביתך וגוי בצאתך, זאת אומרת, זה בדיוק גם אופנהיים עצמו, היה שמר מסורת, הוא בא, הוא למד בחדר, עד גיל 11 הוא למד בחדר ממש, ואז בגיל 11 אפשרו ליהודים ללמוד בגימנסיה בפרנקפורט, והוא מאוד היה מעורה בשכבות האינטלקטואליות של גרמניה, של הגרמנים, הנוצרים, אבל שמר על אורח חיים יהודי, וכמובן ידוע בסדרת ציורי והדפסי האינסוף מהדורות שעשו של חיי היהודים, בתוך הסצנות המשפחתיות, אפרופו המשפחה מאוד מאוד חזקה באותה סדרה, בחגים שונים או באירועים שונים. אני עובר בגלריה הזאת בדרך כלל תוך 3 דקות, מכסה אותה לגמרי. פתאום את משאירה אותי ליד 2 תמונות, ואת בונה שם עולם שליה, אבל בחידות אני שואל, כל חוקר אומנות יסכים לפרשנות שלך, או שמא זה פתוח לפרשנויות אחרות? קודם כל, רוב הדברים שאמרתי כאן, הם דברים שגם אתה יכולת להפיק לבד, תוך כדי התבוננות. לא ידעתי על מה להסתכל. אבל, אז אתה צריך לשאול את עצמך, למה, היות וזה מבוים, למה בחרו בעץ כזה, מה עושה שם הר געש, למה יש שם ים? אחר כך אתה ניגש בפרדס, פשט רמז דרש סוד, ברמת הפשט אפשר להגיע מאוד מאוד רחוק, לא חייבים את התיווך, אחרת האמנות לא הייתה עובדת כמו פינג פונג. אמנות טובה מסתדרת לבד בלעדינו המרצים, אבל ברמת הרמז נגיד אתה ניגש ורואה כתוב דיוקן הכלולות של ליאונל ושרלוט רוטשילד, אז קיבלת רמז יפה. ואז בדרש אתה הולך ורואה ציור של טיציאן ולומד שהוא היה ברומא, ורואה את רפאל, ורואה עוד ציורי דיוקנאות. כמו שעושים במחקר טקסטי ועל מקורותיהם. וההרגעה שאתה יודע שזה הזבוס בנפולי, ואז אתה לומד שהיה להם את העסקי הבנקאות למשפחת רוטשילד בנפולי, זה הדרש, ואז אתה מגיע לסמך. הבנתי. את יודעת, אמרת, אולי לא שמתי לב, היכן היו תלויות התמונות אחר כך, אנחנו יודעים? יש את הסיפור, זה סיפור מאוד מאוד מורכב, ממש אפשר לעשות מפגש רק על זה, כי זה הגיע דרך אירסו, דרך כל הפרויקט הנפלא הזה של השבת אומנות שנבזזה בשואה, וזה עבר איזה סיפור כזה מאוד מאוד מורכב, אני לא רוצה להיכנס אליו, יש הרבה תחנות עד שהזוג ציורים האלה נמצאים, הגיעו לנו מבית הנכות בצלאל, וחלק מאותם יצירות אומנות בגרמניה שמחפשים את בעליהם. ועוזרו להם. ואנחנו לא יודעים מה היו הבעלים למעשה. אז רוטשילדים לא דרשו את כן, התמונות חזרה? אני לא בקיאה מספיק, אני לא רוצה להסתבך. לא רוצה לסבך. אבל כדאי לשאול את שלומית שטיינברג, היא בטוח תדע. זו שאלה מעניינת בהחלט, כן. תמונות הבעלים. אוקיי, אנחנו נמשיך בדרך שלנו, נמשיך עם ציפורה. אני חושב שלקראת הנקודה האחרונה שאני רוצה להעלות, למרות שדיברנו הרבה על כך שאני לא יודע בדיוק איך נראו והגלים וכולי, לפחות לגבי ציפורה,
יש לנו פרט אחד שאפשר לצרף לתמונה, וזה אם אנחנו זוכרים אישה נוספת שנזכרת בתורה בקשר למשה רבינו, וזו איזו אישה כושית, שחורת אור, שנזכרת בספר במדבר, הרבה מאוד שנים לאחר התקופה שאנחנו מדברים עליה. כי אם יתרו הגיע עם ציפורה למתן תורה, זה מדובר בתחילת תקופת המדבר, ולקראת סוף תקופת המדבר, התורה פתאום מפתיעה אותנו בפסוק או בשני פסוקים שגרמו הרבה מאוד בעיות לפרשנים, גם מסורתיים וגם מחקריים, ואני מצטט את הפסוקים כי הם חשובים לנו. ותדבר מרים ואהרון במשה, לדבר במישהו זה לומר נגדו דברים. דיברו נגד משה. מרים ואהרון, היא התחילה. מרים ואהרון במשה, על אודות האישה הכושית אשר לקח. כי אישה כושית לקח. עכשיו אני יודע שהיום המילה כושית היא בעייתית. בשעתו הצעירה ממני אסרו להגיד את המילה כושי, ואת יודעת שלא התירו לרדיו לשיר את השיר כושי כלב כת. השיר הזה נפסל להשמעה משום שאנשים שצבע עורם שחור נפגעו, משום שראו את המילה הזאת כמילה פוגעת, כמילה מקבילה באנגלית, שאפילו לא אומר אותה שמתחילה באות אין. בכל מקרה התורה אומרת כושית, נאמר כושית, ואני מתנצל ממי ש... נעשה תיקון, אני חושבת שזאת מילה מאוד יפה. נעשה תיקון, כן. היא הייתה שחורה, וגם נראה שגם הייתה יפה. ובכן, מרים ואהרון מדברים כנגד משה, על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. והם מתרעמים, ויאמרו, הרק, אך במשה דיבר השם? הלא גם בנו דיבר. בלשון פשוטה, למה הוא מרשה לעצמו לעשות דבר שהוא לא מרשה לאחרים? הכושים הם צאצאי חם, שהוא המקולל בין בניו של נוח, כן? חם, שם ויפת. משה נושא אישה כושית, מהשבט, מהגזע הנחות לפי תפיסתם, מה? משום שהוא ראש העם, משום שהוא המנהיג, הוא מרשה לעצמו. גם אנחנו זכינו להתגלות אלוהים, גם איתנו דיבר אלוהים, ואנחנו לא נעשה מעשה כדוגמתו. ואז בהמשך, מי שזוכר, הקדוש ברוך הוא קורא למרים ולאהרון, נותן להם נזיפה מאוד רצינית, ומרים, שדיברה כנגד אישה כושית, מצטרעת ולבנה כשלג. פה יש לנו דימוי יפה מאוד של תמונות בין כלא לבין לבן. עכשיו, מי הייתה אותה אישה כושית? יש שני מסלולי פרשנות. אחד אומר, זאת ציפורה. אבל אם זאת ציפורה, יש שאלה גדולה. על מה מתרעמים אהרון ומרים עכשיו, לאחר שמשה כבר נשוי לה 50, 60 שנה עם ילדים ונכדים? זו שאלה אחת. אבל אם היא באמת כושית, למה קוראים לה כושית? ומה היה בדברים עצמם? מצד שני, אני שואל את עצמי, המחקר שואל את עצמו, כמה קדומה התפיסה שהכושית זה ציפורה? ופה יש טקסט מפתיע. תמיד למי שלומד את המקורות יש הפתעות. זו הפתעה. טקסט מהמאה השנייה לפני הספירה. אני לא טועה. מאה השנייה לפני הספירה, מחזה של מחזאי יהודי בשם יחזקאל, שחי באלכסנדריה, במאה השנייה לפני הספירה, וחיבר מחזות ביוונית על נושאים יהודיים. הפתעה גדולה. אנחנו יודעים עליו כי הוא מצוטט בקרב אבות כנסייה שונים. אבל יש ציטוטים רבים ממנו ואפשר לשחזר את חלק מהעבודה שלו. הוא כתב מחזות על פי הדגם המקובל בטרגדיה היוונית. כך וכך מערכות, כך וכך חלקים, כך וכך דמויות על הבמה, מקהלה, כל מה שצריך. ואני באמת רואה בעיני רוחי ערב סתיו באלכסנדריה, הוא גר באלכסנדריה, אנשים לובשים בלבן עם עלי דפנה על הראש, נוערים עם ציידניות כשרות כמובן לתיאטרון המקומי, ועליו באותיות גדולות, הערב פרמיירה, המחזה יציאת מצרים מאת יחזקאל. הוא כתב מחזה בשם יציאת מצרים. במחזה הזה מסביר גם ליהודים שבאו לתיאטרון וגם ללא יהודים את כל סיפור יציאת מצרים, שהוא נושא מאוד רגיש במצרים, על אדמה מצרית, ובין השאר הוא גם מספר על משה ועל ציפורה ועל יתרו ויחסיהם, ואני רוצה לקרוא לך משפט אחד מתוך המחזה, כפי שתורגם לעברית על ידי פרופסור יהושע גוטמן בזמנו, כאשר משה שואל את ציפורה, הוא הגיע למדיין, היכן אני? לפי המערכה הראשונה היא מערכה של מבוא, משה יושב על הבמה, עייף ליד הבאר במדיין, ומספר את קורותיו עד הרגע הזה, איך שהוא נולד ומה קרה בים סוף, בתיבה בסוף, ועד שהגעתי למדיין. ואז מופיעה פתאום בחורה עם 6 אחיות, שזה ציפורה כמובן, והוא שואל אותה, היכן אני? והתשובה שלה, תשובה מתנשאת. אומרת לו, הזר, כך היא פונה אליו, אתה לא איש המקום, הזר. הארץ כולה מכונה בשם לוב. הגעת לא למדיין, אלא הגעת ללוב. לא הגעת מזרחית ממצרים, אלא הגעת מערבית. זה מתאים לזמנו של המחזאי.
כי בזמנו של המחזאי, מצרים שלטה על כל חצי האי סיני, אז מה טעם לברוח לחצי האי סיני או למדיין מפני פרעה? אז משה בורח ללוב. באת ללוב, יושבים בה שבטים בני גזעים שונים, כושים אנשים שחורים, כך היא אומרת לו. ואז היא מתגאה ואומרת, משה לארץ אחד הוא, גם אדון, גם ראש צבא, הוא מנהיגה של העיר הזה כשופט, והוא הכהן והוא גם אבא שלי. ככה היא אומרת. ממש את מרגישה את הגאווה של הבת, שאומרת, אבא יתרו הוא הכל יכול, הוא השופט, הוא הכהן, הוא בעל הרכוש, הוא גם אבא שלי וגם של אלה. היא מראה את הבנות האחרות למשה, והסיפור ממשיך. המעניין במפגש הזה, זה כמובן המילים, אנחנו אנשים שחורים, כושים אנשים שחורים, ייתכן מאוד שכבר במאה השנייה לפני הספירה, עוד הרבה לפני שחז"ל, חכמינו זכרם לברכה, עלו על הבמה, כבר הייתה המסורת שהכושית היא ציפורה, מה שמעורר את השאלה הבאה, וכך מה התלונה של מרים ואהרון? הוא נשוי לה כבר המון שנים, ואם תרצו, הוא התחתן איתה עוד לפני מתן תורה, עוד לפני שאפילו היה איסור על נישואים עם נוכרים. ואז יש לנו הפתעה על גבי הפתעה. זה מה שדבר הנפלא הוא שאתה קורא את המדרשים ואתה פתוח להפתעות. ההפתעה היא שבניגוד לפשט המקרא, ואני לא מכיר הרבה דוגמאות כאלה, בניגוד מוחלט לפשט המקרא, שלפיו הם מדברים על כך שמשה נשא את ציפורה, את הכושית, סליחה, לפי המדרשים ולפי הפרשנים, התלונה היא דבר שונה לחלוטין, על כך שהוא נטש אותה. התלונה היא, למה הוא נטש אותה? משום שהוא מדבר עם אלוהים, משום שהוא דמות כזו גדולה, גם אנחנו מדברים עם אלוהים, ולא עזבנו את נשותינו, את בעלינו. לפי המדרש גם מרים הייתה נשואה למישהו, למרות שהתורה לא מספרת על כך. יש פה דבר מאוד מתאים, אני לא מכיר הרבה מקרים כאלה, שהמדרש והפרשנים אומרים 180 מעלות מפשט המקרא. זה לא סביב וזה לא תיקון. במפורש, הטענה היא שהוא פרש ממנה, ושואל למדרש איך ידעה מרים, שמשה וציפורה כבר אינם חיים כבעל ואישה, כגבר ואישה, כבעל ואשתו. יש פה סיפור שוב נחמד, בשבילך את התמונה. ראתה מרים שציפורה לא מתקשטת בתכשיטי נשים. היינו לא מתאפרת, לא מתקשטת. שאלה אותה, מה לך שאין את מתקשטת בתכשיטי נשים? אמרה לה, אין אחיך מקפיד בדבר. ומזה מרים הבינה שמשהו פה השתבש במערכת היחסים משה ציפורה, והיא דיברה כנגד משה לטובתה של ציפורה, על גיסתן המוזנחת, אשת איש שאיננה חיה, כפי שאישה אמורה לחיות עם בעלה שלה. ואז אלוהים יורד ואומר להם, סליחה, משה הוא לא בן אדם רגיל. עם משה אני מדבר פנים בפנים, מותר היה לו גם לפרוש מן האישה. אם תרצי במושגים אחרים, יש למשה אישה חדשה, נקרא לה השכינה, נקרא לה התורה. הוא מקדיש את כל כוחו אליה, ולכן ציפורה משלמת מחיר יקר בנשיותה, אם תרצי, בזה שמשה מצא לו אהבה אחרת. מאוד מזכיר את סיפור רבי עקיבא שעוזב את הבית ל-24 שנה, והיא נשארת מאחורנית, שזה לא סיפור אהבה בכלל, זה סיפור אהבה לתורה של רבי עקיבא, זה לא סיפור אהבה. בכל מקרה, נסחפתי. אז כך שבעלילה של משה וציפורה יש עוד פרט אחד, שוב פרט של שילוח או של עזיבה בהקשר הזה. ואז נשאלת שאלה יפה. כתוב בתורה, אני חוזר לפסוק, אתם רואים אותו על המסך. ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי אישה כושית לקח. פעמיים נאמר אישה כושית לקח. ושואל המדרש, למה פעמיים אישה כושית? וחוץ מזה, אם זאת ציפורה, למה לא נגיד ציפורה? מה הרווחנו בזה שאמרנו עליה כושית? אז אומר המדרש דבר כזה, וכי כושית הייתה? הלא מדיינית הייתה, שנאמר, לכהן מדיין 7 בנות. אלא, למה כתוב כושית? כשם שהכושי שונה באורו, היינו בולט, כך ציפורה משונה בנויה יותר מכל הנשים. היופי שלה בלט בקרב כל הנשים, כפי שהאדם שחור האור בולט בקרב אנשים שאינם שחורים כמוהו, ואנחנו לא גזענים, אנחנו מתארים פה כמובן מצב אובייקטיבי. אז היא הייתה יפה ביותר. ושנית, למה נאמר פעמיים אישה כושית לקח? כי יש לך אישה שהיא יפה, אבל שרת טעם, היינו אין לה חוכמה גדולה. יש לך אישה שהיא חכמה, אבל לא יפה. הרי ידוע שיש נזם זהב באב חזיר, אישה יפה שרת טעם, אבל זאת הייתה כושית גם במעשיה, גם בהופעתיה, גם אישה יפה, גם חכמה, גם נעימה. עוד קטע בסיפור הביוגרפי של ציפורה, ופה היא נעלמת מעל הבמה. לא יודע מה קרה בהמשך הדברים עצמם, זה פתוח לדמיון של כל יוצר ויוצר, הם יחוו פעם הצגה על משה וציפורה, חתן וכלה.
אני חושב שהשרביט עובר אלייך לסיום. כן, אז קודם כל, אני באמת חושבת שיש פה תיקון נהדר לדימוי של הכושית היפה והחכמה. אגב, הביטוי של דם כחול, שאופייני כשמדברים על אצילות, קשור לתפיסה של היופי האירופאי, באור המאוד מאוד שקוף והלבן, כל כך לבן שרואים את הוורידים. כן, והחבר'ה האלה, אתם רואים שיש גזמה גם בלובן שלהם, ואולי גם בתפיסה שהיות והם לא עובדים בשדה, הם לא עובדים עבודה קשה, הם נמצאים בעולם הנהנתני של הארמונות, אז האורם נשאר נקי ולא... איפה קראתי שאנשים צבעו את אורם ללבן כדי להיראות אצולה בימי הביניים המאוחרים? גם זה מאוד אופייני לאסייתים, ליפנים, כן, כמו בובות פורצלן. אבל מפה להגיע לגזענות ולטעם לפגם, הדרך קצרה, ובהחלט הסיפור הזה עושה איזה סוג של תיקון. אני חושבת ככה, ב5 דקות שנותרו לנו משהו כזה, אז אולי כדאי באמת בחדר הזה להתבונן בצייר עצמו שנמצא ממול, כשתגיעו למוזיאון אז תשימו לב, ואני רואה שגם באופן לא אופייני עושים כאן בגלריה של תצוגת הקבע שינויים, ומכניסים פה עוד שני דוכנאות חדשים, אז באמת כדאי להכניס ראש כמו שאומרים. אז בציור של אופנהיים עצמו, שהוא צייר אותו באמת בגיל 22, מאוד מאוד צעיר כאן, זאת הזדמנות להגיד שיש הבדל עצום בכלל בדינמיקה בין דיוקן לדיוקן עצמי. כשאתה, יש לך באמת את משפחת רוטשילד, לא פחות ולא יותר, שגם משלמת ממיטב כספה ומצפה לראות באינסטגרם של המאה ה-19 במיטבה, אז כל דבר מבוים היטב כדי ליצור את הרושם האידיאלי שאפשר. אבל כשאומן מצייר את עצמו, אז הוא יכול להיות הרבה יותר נוקב, הוא לא צריך באמת ליצור איזו אחיזת עיניים של, במקרה של הרוטשילדים אין פה אחיזת עיניים, אבל הרבה פעמים אנשים היו סוחרים תלבושות לצורך ציור הדיוקן, ולא בהכרח מספרים את הסיפור האמיתי. הוא מסתכל במראה, אבל הוא כל כך חוקר, הוא מתאמן על איך לצייר דיוקן, שיש לו איזה סוג של מבט שאופייני למבט של אומנים שעושים דיוקנאות עצמיים, של נראה לנו הצופים כאילו הוא מתבונן בנו. הוא מסתכל בהם אני חושב. כן, מסתכל עלינו, אולי עוד רגע מצייר אותנו, ובעצם הוא מסתכל במראה, ויכול להיות, באמת הוא יותר מאורהר, הוא פחות מתעסק בכל מיני סמנים של מעמד, עושר וכן הלאה וכן הלאה. ציור באמת פסיכולוגיסטי יותר של פנים של אדם. אני חושבת שכדאי לסיים ולהזכיר שוב שמאחר והוא באמת אומן שהראשון שממש עשה סדרה מדהימה של ציורים של חיי המשפחה היהודית המסורתית, עם הרבה מאוד סצנות של חגים, תיאורים של הדלקת נרות בחנוכה, סוכה בסוכות וכן הלאה. יש לו גם ציורים של חתונות. אנחנו יכולים לראות על המסך ציור שכל כך היה מבוקש ונתן הזדמנות להראות שהחיים בגטו היהודי, שכמובן בגרמניה בוטל הגטו בשנות ה-30, יכולים להיות דווקא חיים הרמוניים ואידיאליים, אין ליהודים מה להתבייש. וזה תפס כאש בשדה קוצים עוד מהדורה ועוד מהדורה של הדפסים שעשו, גם של תיאורי החתונות שלו. כל כך הרבה שהוא צייר אותם מלכתחילה בגריזאי, זה נקרא, בגוונים של שחור ולבן, כן, 50 גוונים של אפור, כדי שזה יצטלם טוב לצורך הפקת רפרודוקציות, במיוחד נושא החתונה, שהוא בסופו של דבר, גם בסיפור שלך, גם בסיפור שלנו כאן במוזיאון, עדיין לא מצאו תחליף לאיזשהו טקס שמבטא את הערך של נאמנות, של משפחה, של מסירות, של אהבה. אז בנימה אופטימית זו, מילה יפה לסיים בה. כן. את יודעת שאני חושב לעצמי מה שעשינו כאן בשעה הזו, כן, שיחקנו בעצם במעבר בין מילים לבין תמונות. ואני יודע שתמונה חוסמת בעצם את הדמיון. הסכמת איתי, ראית תמונה פעם אחת, וככה הוא ייראה בעיניי תמיד, בניגוד למילה שנשארה תמיד פותחת פתח לאפשרויות רבות אחרות. חשבתי לסיים בפרפרזה, יש משפט ידוע שתמונה שווה 1000 מילים, אבל לדעתי מילה אחת יכולה להיות שווה יותר מאשר 1000 יצירות. כי כל מי שניגש לסיפור המקראי, על כל מילה בסיפור המקראי, על כל זה יש אין ספור תמונות, והיא רק נראית את התמונות של משה, שאני זוכר שראיתי.